הארוחה הייתה נפלאה. אתם רואים עכשיו, הספינה הזאת בעצם ספינה עומדת, ומגיעות אליה כל מיני סירות שלוקחות את האנשים. הנה הסירות, אני לא יודע איך קוראים להם. How you call them? Like tuk-tuk? How you call the ships? Like tuk-tuk? This is like tuk-tuk? No, long tail speed boat. Oh, okay. Thank you.